שמי אבי בורנשטיין, עליתי מקנדה, נשוי לדליה ואב ל5 בנים נפלאים. בנינו הבכור הוא אורי משה. אורי היה תמיד עם חיוך, ולאורך כל חייו ניסה לעזור לאחרים ולגרום לאחרים להרגיש מאושרים. הוא היה מנהיג לאחיו הצעירים והדבק ששמר על כולם יחד. לצד אורח החיים הדתי, הוא אהב לטייל ברחבי הארץ והעולם כדי לגלות מקומות ואנשים חדשים. מאז ש7 באוקטובר, אורי שירת חודשים בעזה ביחסם בחטיבה 460. היה לוחם ונגביסט החוד של מחלקתו, לוחם שתמיד נמצא בחזית. לאחר ראש השנה אורי נכנס לסבב לחימה נוסף בעזה ונהרג כשנלחם בגבורה בקרב בג'באליה בערב יום כיפור האחרון. במהלך הקרב אורי קפץ מרכבו והשיב אש עד שנהרג מכדור בודד בליבו. מצפור אורי. לקראת יום השנה לנפילתו, אנו מקימים את מצפור אורי, תצפית מרהיבה בגליל, ביישוב מורשת שבו גדל. המצפור יהיה מקום של התכנסות ופעילות שמנציח את אורי ואת גיבורי ישראל שנפלו, מתוך בחירה אמיתית להמשיך את דרך החיים שאורי סלל. דרך של אמונה, שמחה, נדיבות, חיבור, אהבת הארץ ועשיית הטוב. אנחנו מזמינים אתכם להצטרף אלינו להקמת מצפור אורי. ממשיכים יחד את האור.